עכשיו אנחנו אומרים שלום לזויה חיים, בעלת מרכז קליניק לטיפולי אסתטיקה מתקדמים באשדוד. מה שלומך? בסדר גמור, שלום שלום. ספרי לי קצת על הקליניקה שלך, אילו טיפולים אתם מציעים? בקליניקה שלנו יש טיפולים כמו מניקור ופדיקור והרחמת ריסים ועיסוי ואיפור קבוע. חשבתי ככה שאני רוצה שבחורה תיכנס אלינו ותקבל הכל, אבל ההתמחות היא יותר קוסמטולוגיה רפואית עם טכנולוגיות הכי טובות שקיימות. סויה, את מתארת פה שני עולמות שהם לפעמים נראים לנו קצת שונים, אבל בעצם את מצאת חיבור בשבילהם. אני מבין שזה גם קשור לאיזשהו אירוע שקרה לך בחייך. את סבלת מפוסט אקנה. ספרי קצת על איך זה השפיע עלייך ועל הבחירה שלך במקצוע. אוקיי, אז אקנה, לא רק אני סבלתי, סבלה כל המשפחה. זה התחיל מאחותי הגדולה והסתיים באחותי הקטנה. תמיד היה מסקרן, כן, איך אפשר להירפות את זה. ואחרי שאתה כן יוצא מזה, האור לא חלק והוא לא כל כך בריא. וכל בחורה, האור שלה זה כרטיס ביקור שלה, כן? במיוחד מה שקשור לפנים. מה מציע המדע היום? בדיוק עכשיו אנחנו רואים פה מכשיר שהוא אקצנט פרו, על טכנולוגיה שעובדת מיקרופלזמה. זה מכשיר מצוין שנותן לנו חידוש וממש בנייה של אור חדש, חלק, בלי סימנים, בלי פיגמנטציה ובלי שום קשר. אם באה אלינו לקוחה עם אור טוב והיא רוצה גם לעשות חידוש, אז אנחנו פשוט מתאימים לה במיוחד גם טיפול שאפשר לחדש אור. זאת אומרת, מתאים לא רק למי שסובלת מצלקות, או בטח לא צלקות עמוקות. סימני מתיחה, בחורות אחרי שעברו לידה. היום כן, אנחנו בזכות המכשיר יכולים להחליק את אותן סימני מתיחה שפעם הפריעו כל כך ברמה האסתטית להרבה נשים, וגם חשוב להגיד לגברים שירדו פתאום ירידה דרסטית במשקל, גם זה קורה. זויה חיים, תודה רבה לך. היה ממש כיף.